אנחנו רוצים לטוס, אנחנו רוצים לטוס באופן בטוח. ולא רק הטייסים הישראלים מצטיינים בעבודתם, אלא גם עולם הסטארט-אפ המקומי. אנחנו השתלנו בתוך הטיסן הגדול הזה, שהוא יודע לטוס ממש, השתלנו בתוכו מצלמות שלנו בתוך הגלגלים וגם בנקודות אחרות. ברגע שהגלגלים עולים, אנחנו בעצם עושים מוניטורינג, אתם יכולים לראות את זה פה, אנחנו רואים את התנועה תוך כדי שהיא קורית, ועל התנועה הזאת אנחנו מפעילים אלגוריתמיקה שרואה את הבעיה בזמן שהיא קורית. חברת אודיסייט פיתחה מצלמות זהירות שבכלל היו אמורות לטפל בצרבת כרונית, ונהפכו עם הזמן לכאלו שיכולות לזהות כשלים בטיחותיים במסוקים ובמטוסים. את עשרות המצלמות הם משתילים בנקודות רגישות במטוס. בינם לבין עצמם הם קוראים לזה קולונוסקופיה למטוסים. ברגע שמשהו לא זז כמו שצריך, אנחנו יודעים שזאת אנומליה ומתריעים עליה בזמן אמת, ויותר מזה אנחנו אוספים מידע ויכולים להגיד לך זה יקרה בעוד ככה וככה זמן, ועל ידי זה למנוע את זה. מהפכת ה-AI הגיעה גם לעולם התעופה. צריך להבין, אנחנו מכאן מישראל עובדים קשה כדי לשנות את הבטיחות בעולם התעופה ולהביא עולם בטוח יותר.